איזושהי רפורמה שהיא מאוזנת. עכשיו, מהי רפורמה מאוזנת? רפורמה מאוזנת היא רפורמה שמצד אחד תגשים לקואליציה את משאלת הלב של לעשות באמת איזושהי רפורמה במערכת המשפט, שלא מה שהיה הוא שיהיה, ומצד שני, רפורמה שלא תפגע בדמוקרטיה הישראלית, במובנים מסוימים אפילו תקדם אותה קדימה. מה המשמעות? למשל, חקיקה של חוק יסוד החקיקה, אותו חוק יסוד שמנסים כבר לחוקק אותו מאז 1975, שאחת ולתמיד יקבע איך מחוקקים ואיך משנים חוקי יסוד. היום הרי אפשר לחוקק חוק יסוד ברוב רגיל, 2 מול 1. ירצו לחוקק את חוק יסוד הגירה לישראל, יכולים לחוקק אותו ביום אחד, ברוב רגיל. רוצים לחוקק את חוק יסוד לימוד תורה, אפשר לחוקק אותו ב-30 שעות ברוב רגיל. ולכן המטרה הראשונה של האופוזיציה לצורך העניין, או של המחאה, צריכה להיות שלא תהיה שום רפורמה, כל עוד אין חוק יסוד חקיקה, שפעם ראשונה גם מגביל את איך שהכנסת יכולה לשנות חוקי יסוד. את זה הממשלה לא רצתה להביא, היא לא הביאה לנו חוק יסוד חקיקה, אז זה דבר ראשון. הדבר השני, העיגון של הביקורת השיפוטית, אחת ולתמיד לעגן את הסמכות של בית המשפט לפסול חוקים, שזה היום לא מעוגן באופן מפורש ושנוי במחלוקת, וגם פה יש מנעד של עיצוב חוקתי, אם תרצו נרחיב על זה אחר כך, אז זה דבר שהוא קריטי, ודבר שלישי שהוא קריטי, סוף סוף עיגון של זכויות היסוד שלנו, של זכות לשוויון, של חופש ביטוי, עיגון של חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, כלומר, זו צריכה להיות דרישה שהיא באיזשהו בסיס של כל משא ומתן. עכשיו, לזה יש הסכמה בקואליציה. הדבר הזה כבר מקובל. וכל הוויכוח, כפי שנראה... יש הסכמה לחוקה? לא צריך לקרוא לזה חוקה, כי אם אנחנו מגשימים את חוק יסוד החקיקה, אם אנחנו משלימים את חוק יסוד החקיקה, וחוק יסוד של זכויות אדם, או את איזושהי השלמה של מגילת זכויות בתוך כבוד האדם וחירותו, כל מה שנותר לנו זה חוק יסוד של הכרזת העצמאות, שזה מעין מבוא לחוקה, והשלמנו את המפעל החוקתי. בגדול, 95%. אנחנו לא צריכים לשמח שקוראים לו החוקה, כי אם כל חוקי היסוד יעוגנו ברוב גבוה של 80 חברי כנסת, אז יש לנו כמו חוקה. אבל בקואליציה הנוכחית יש הסכמה לחוקי יסוד, שבעצם ישריינו את ערכי השוויון וערכי חופש דת וחופש מדת? זה טריקי גרי כשאתה שואל באופן כללי על הקואליציה, כי מבחינת הליכוד יש הסכמה, מבחינת יריב לוין יש הסכמה. הבעיה היא פה שהם יצטרכו לשכנע את המפלגות החרדיות, כן, לסעיף של שוויון, שזה היה עיקר המחלוקת עד עכשיו. זה מה שמנע מהוספה של זכות לשוויון ב-30 השנים, 40 השנים האחרונות. וצריך לנצל את הרגע הזה, להפעיל עליהם לחץ, לעיגון של הדבר הזה. כמובן שזה יכול לבוא עם איזה שהם, נקרא לזה מקלות לצד הגזרים. מה זה המקלות? אולי שלא תהיה ביקורת שיפוטית על מינוי של שרים, כדי שדרי יוכל להיות שר. אולי פתרון נקודתי לבעיה של גיוס בני הישיבות, שבית המשפט לא יפסול את זה. כלומר, צריך להבין שכל הסכמה כזו מחירים. השאלה היא כמובן שאלה של איזון, מה מקבלים ומה מפסידים. אבל, וזה אבל מאוד גדול, עיקר המחלוקת זה הוועדה לבחירת שופטים. וזה אותי לשאלה הראשונה שלך. כי אנחנו זוכרים שמצד אחד הקואליציה אמרה, אני רוצה שליטה במינוי שופטים. מצד שני אנחנו אומרים, אין ולא תהיה פוליטיזציה של הוועדה לבחירת שופטים. עכשיו, אם רגע ננסה לרדד את המחלוקות, אז יש לנו מצד אחד את אלה שאומרים, אנחנו לא מוכנים שיהיה וטו של שופטים, שלא יהיה כזה דבר ששופטים יחליטו מי נכנס. אפשר לוותר פה, אפשר למצוא מנגנון שאין בו וטו של שופטים, ואפשר גם למצוא מנגנון של הקואליציה אין שליטה. בתוך שני הקצוות הללו, צריך למצוא, יש איזשהו מנעד של עיצובים חוקתיים, שעל זה כרגע הוויכוח. עד כמה תהיה לקואליציה שליטה עקיפה, נגיד בנציגי ציבור. לצורך העניין הקואליציה תהיה מוכנה לאיזושהי ועדה שיהיו בה 2 נציגי ציבור, שהם משפטנים, עורכי דין בכירים, אפילו כאלה שאפשר למנות אותם לעליון, אבל שהקואליציה תבחר מי הם. אני לא מוכן לכזה דבר, כי מבחינתי זה עדיין שליטה של הקואליציה. אז עדיין יש ויכוח עד כמה תהיה שליטה קואליציונית.
עכשיו לשאלה שלך של הפטנט הזה של שני שופטים, אומרת הקואליציה, בוא ניקח מנגנון שנותן לקואליציה שליטה רק בשני השופטים הראשונים, אחרי זה השופט השלישי כבר יהיה באיזשהו קונצנזוס, עם וטו של שופטים, ואחר כך הרביעי אולי בווטו של האופוזיציה, אבל למצוא איזשהו מנגנון שייתן להם רק שניים. הסיפור הזה הוא מאוד מאוד לא נראה לי. כי מה המשמעות? הרי לפי אורך החיים של ממשלות אצלנו, כל ממשלה ממנה בממוצע שני שופטים. המשמעות היא שכל קואליציה תמנה את שני השופטים שלה, שני שופטים פוליטיים, שני שופטים שלה, ואחרי מספר שנים יהיה לנו בית משפט שהוא פוליטי לגמרי. עכשיו, למה זה מסוכן? זה מסוכן מהרבה טעמים. קודם כל, תחשוב מה יקרה, נניח ובאמת יהיו כמה שופטים שימונו על ידי קואליציות, ונניח ונגיע באיזושהי ממשלה לשופטים שימונו בקונצנזוס. זה יעשה היררכיה בין שופטי העליון. יהיו שופטים שהם יתויגו כשופטים פוליטיים, ויהיו שופטים שיהיו השופטים המקצועיים. אני לא ארצה שהבג"ץ שאני אגיש ידונו בו השופטים הפוליטיים. זה אסון לכל הרעיון של שופטים כאובייקטיביים. אבל יותר מזה, הסכנה היא הרבה יותר גדולה. למה? כי זה לא רק שני שופטים לעליון. ברגע שיהיה להם רוב בקואליציה, בוועדה, הם יוכלו למנות גם את נשיא העליון. ויחד עם נשיא העליון, הם יוכלו למנות את כל השופטים לערכאות הנמוכות, לבית משפט השלום, לבית משפט המחוזי, לבתי דין לתעבורה. המשמעות פה היא מטורפת. היום המינוי של הנשיא העליון בעצם בשיטת הסניוריטי. גם היום זה לא מעוגן, ורוב בוועדה יכולים להחליט אחרת, אבל יש כבר מנהג חוקתי של למעלה מ-70 שנה, שמי שממונה זה ותיק חברי הכנסת, ותיק השופטים, זה הסניוריטי. עכשיו אגב, זה נורת אזהרה טובה שאתה מעורר פה, כי גם בוועדה הנוכחית, אם יהיה להם רוב, אם לצורך העניין הם ישתלטו על, נקרא לזה, לשכת עורכי הדין, ולא ימנו באמת נציג אופוזיציה כמו שהם אמורים, אוקיי? אלא ישאירו רק מישהו מהקואליציה, או אפילו ימנו מישהו מהאופוזיציה שהוא יותר קרוב לקואליציה. יהיה להם 4, פלוס 2 של לשכת עורכי הדין, זה 6 נציגים, כבר עכשיו הם יוכלו למנות גם נשיא ושופטים לערכאות הנמוכות. ולכן זה למשה יונאי שלנו ולחבריו, עיקר המוקד צריך להיות עכשיו בלשכת עורכי הדין, בבחירות הקרובות ללשכה. צריך לשים עין על העניין הזה. אז אני רוצה רגע לחזור לשאלה שלך, אז מה, זה לא רק שני שופטים, כי זה שני שופטים ועוד הנשיא, שבאמצעותו אפשר למנות את כל השופטים לערכאות הנמוכות, והמשמעות היא שמאות תקנים של שופטים יהפכו להיות ג'ובים פוליטיים, אבל תחשבו רגע על הנשיא ועל המשמעות של נשיא. נשיא בית המשפט העליון, הוא גם יכול להתערב נקרא לזה במוטבים השונים, בהרכבים השונים. הוא יכול לקבוע למשל שרק שופטים מסוימים ידונו בבג"צים שקשורים לשטחים. אתם מדמיינים את זה? שזה יהיה שופטים ספציפיים. יכול לקבוע דיונים נוספים. אם יש הלכות שלא אוהבים, אז אפשר לקבוע דיון נוסף, כדי לנסות להפוך את ההלכה הזאת. בקיצור, הנשיא, זה מאוד מאוד חשוב מי יהיה נשיא העליון, וכמובן, רק שני שופטים, זה לא באמת רק, כי רק שני שופטים האלה, יחד עם הנשיא, שהוא יהיה תמיד השופט שם, המשמעות היא שיהיה להם רוב גם ליתר שופטים. עכשיו, תחשוב רגע גם במתן, כשלך יש כוח למנות את שני הראשונים, כמובן שיש לך גם כוח גדול במשא ומתן, גם על השופט השלישי והרביעי, כי אתה יכול להגיד, אוקיי, אני אקח את הכי קיצוני לשופט הראשון, אלא אם כן אתם תסכימו שהשופט השלישי יהיה ככה וככה, ואז אני מוכן לא לקחת את הכי קיצוני, זה נותן לך כוח מאוד מאוד גדול בכל המינויים, ולכן אסור להסכים לזה. אפשר, אני חושב, לחשוב על מנגנונים שונים, שייתן יותר כוח לפוליטיקאים, כמו במתווה הנשיא, אבל לא לפוליטיזציה או לשליטה קואליציונית, אפילו לא בשני שופטים, ואפילו לא בשופט אחד. עכשיו, עד כמה הרכב של בית המשפט צריך בעצם לייצג את ההרכב אוכלוסייה? כלומר, זו שאלה קצת מסובכת, כי כביכול לכל מגזר צריך להיות ייצוג, או שאנחנו בכל זאת באיזשהו שלב נהפוך להיות ישראלים ולא רוסים, מרוקאים, תימנים וכך הלאה? זאת שאלה מעולה. אני חושב שבית המשפט צריך שיהיה לו את השילוב של מקצועיות ומומחיות, ומצד שני שיקוף של האוכלוסייה, כי בסופו של דבר הוא עושה גם בעניינים שהם ערכיים.
אבל תזכרו רגע שבית המשפט העליון שלנו הוא לא כמו בית משפט חוקתי בגרמניה, או בצרפת, או במקומות אחרים, ששם באמת זה בעיקר נבחרי ציבור שממנים את השופטים. אצלנו בית המשפט הוא בראש ובראשונה בית משפט מקצועי. אם תסתכלו על 10,000 התיקים שהסתיימו ב-2021, 9,000, או כמעט 9,000 מהם, זה ערעורים אזרחיים, ערעורים פליליים, ערעורים מנהליים, ופחות כן, קצת פחות מ-9,000, 8,000 משהו, ו-1,800 בערך, משהו כזה, זה היו בג"צים. כלומר, אנחנו צריכים בית משפט שהוא בעיקר מקצועי, המומחיות היא שחשובה. זה הדבר הקריטי. עכשיו, נכון, הייתי רוצה שגם הרכב השופטים ישקף גם את האוכלוסייה במידה מסוימת, וישקף את הגיוון האידיאולוגי באוכלוסייה, אבל בשביל זה לא צריך לעשות שינוי בוועדה, לא צריך שום שינוי. מספיק שתיכנס הוראה, כמו שמופיע במתווה הנשיא, שהוועדה חייבת לשקול בין השיקולים שלה גם את הגיוון, ושתיקח את זה בחשבון. ולכן אני חושב שזה קצת טריקי, כלומר, אני מסכים שזה ביזיון, באמת זה ביזיון, שעדיין ב-2023 יש מה שנקרא הכיסא המזרחי, לא צריך להיות. אגב, אם מסתכלים על האם בית המשפט העליון משקף את האוכלוסייה, צריך לשים לב שמבחינה מגדרית, בית המשפת יחסית משקף, מבחינת דתיים, הוא דווקא בשיקוף יתר, מבחינת דתיים, דווקא משהו בתת שיקוף, זה כמובן מבחינת מזרחים, ככל שאפשר למדוד את זה, אבל גם מבחינת ערבים ומבחינת חרדים, אוקיי? אז יש פה, הייתי מצפה דווקא לראות יותר שופטים ערבים. חרדים זה קצת בעיה, כי אין כמעט חרדים בבתי ספר למשפטים, אז זה ייקח עוד לא מעט שנים עד שזה יקרה. אבל דווקא מבחינת דתיים, או מה שהקואליציה הייתה רוצה לראות, אנחנו בשיקוף יתר, מבחינת אחוז האוכלוסייה ואחוז השופטים בעליון. אוקיי, הנושא השני שרצינו לדבר עליו זה בעצם כל הנושא של פסקת ההתגברות. כשהעסק התפוצץ, הוא קצת ירד בזמן האחרון מהכותרות, אבל בזמנו כשהעסק התפוצץ אז היה שם המון ויכוחים אם זה 61, 65, 70, כל אחד זרק מספר אחר מהשרוול. אז פה השאלה מתחלקת לשתיים. קודם כל, בזמנו, אנשים קצת שכחו את זה, אבל בזמנו בממשלת רבין זיכרונו לברכה, היה שימוש בפסקת התגברות דווקא כדי לפגוע בחופש העיסוק. הוא הטיל איזושהי הסתייגות על חופש העיסוק, והיום מדברים על פסקת התגברות בהקשר של חוק החמץ, אז פעם זה זורק לשם, פעם זה זורק לשם, אז קודם כל, איך חוק החמץ בכלל עבר, אם כבר נפסל על ידי בג"ץ בעבר, ואיפה פסקת ההתגברות נכנסת לכל הנושא הזה של החקיקה? אז אני אגיד רגע מילה על ההתגברות, כי ההתגברות קשורה בקשר הדוק לביקורת השיפוטית. הרי אם אנחנו מצמצמים את הביקורת השיפוטית, כמו שהקואליציה מציעה, שזה יהיה רק בית המשפט העליון, בהרכב מורחב שיוכל לפסול חוקים, ורק רוב מיוחד מכל ההרכב המורחב הזה, הם מציעים 12 שופטים מתוך 15, זה לא יעלה על הדעת, אבל ברגע שהולכים לכזה צמצום, אין בכלל מקום להתגברות. כל הרעיון של התגברות יכול איכשהו להתקיים, רק בעולם של ביקורת שיפוטית שהיא חזקה, לא אם מצמצמים את הביקורת השיפוטית. מה שהקואליציה עושה זה לשים לנו גם שלייקס וגם חגורה. כלומר, גם לצמצם את האפשרות לפסול חוקים, ואם כבר פסלו חוק, אז שיהיה אפשר להתגבר. זה לא יעלה על הדעת. ולכן אני שמח שהקואליציה קצת התעשתה בזמן האחרון, ונראה שהיא ירדה מהרעיון של התגברות, ככל שהיא מצאה איזשהו פתרון לעניין הגיוס. אבל גם, אני אגיד, אם כן הולכים למנגנון של התגברות, זה חייב להיות רק ברוב מאוד מאוד גבוה, וזה לא יכול לחול על כל הזכויות, אבל אני אישית הייתי מעדיף שבכלל לא יהיה לנו את המנגנון של התגברות, ואם נוכל להיפטר ממנו, כמו שהיה במתווה הנשיא, אז זה מבורך. אני אגיד מילה לעניין חופש העיסוק, זה נכון שב-94 נוספה פסקת התגברות לחוק יסוד חופש העיסוק, כלומר חוקקו את חוק יסוד חופש העיסוק מחדש עם פסקת התגברות, מאז לא השתמשו בזה, אבל צריך להגיד את האמת, א', זה שעשו פעם אחת עוול, אז לא מתקנים עוול אחד או רעה אחת ברעה שהיא יותר גדולה, כי לעשות פסקת התגברות על מגילת כל הזכויות שלנו,
שזה כבוד האדם וחירותו, שזה הזכות לחיים ולפרטיות ולחירות ולקניין ולכבוד, זה לא יעלה על הדעת. ושנית, צריך להיזכר, רגע, לחזור לתקופה של 94, זה עוד לפני פסק דין בנק המזרחי והשלמת המהפכה החוקתית, החלופה אז, שעמדה לנגד עיני רבין ואחרים, זה היה ביטול חוק יסוד חופש העיסוק. אז אמרו, טוב, אנחנו לא רוצים לבטל את זה, אז נוסיף את פסקת ההתגברות, זה היה נראה כאיזשהו רע במיעוטו כדי לפתור בעיה נקודתית. אז אנחנו לא צריכים ללמוד מאותו פתרון שהוא היה רע מאוד אז. מילה לעניין החמץ, חוק החמץ, מה שנפסל זה לא חוק החמץ, הבעיה הייתה שבדקו חמץ בכניסה לבתי חולים בלי איזושהי הסמכה מפורשת בחוק, ומה שבית המשפט בסך הכל אמר, באותו פסק דין שפסל את החמץ, הוא אמר להם, אתם לא יכולים לעשות את זה בלי הסמכה מפורשת, אתם רוצים לאפשר איזשהו איסור על הכנסת חמץ לבתי חולים, אז תחוקקו. וזה מה שעכשיו עשו. אגב, חוק יחסית מרוכך, כי החוק אמור רק להגיד אפשר לאסור, כלומר להגיד בשלט על האסור, אין שם הוראות לעניין חיטוט בחפצים וכו', בחפצים אישיים וכו'. אז זה ככה ספציפית לעניין החמץ. אני רואה שיש כאן איזושהי שאלת פולו-אפ לעניין החרדים, אז צריך להגיד, לפחות מבחינת מתווה הנשיא, בולעים איזשהו צפרדע, שאנחנו מבינים שגם ככה החוקים השונים שניסו לחייב חרדים להתגייס, לא באמת עמדו בציפיות ולא הביאו יותר מדי חרדים לבקו"ם, ואלה שהביאו אותם יצרו לא מעט בעיות, גם מבחינת הדרת נשים, גם מבחינת הפרדה ביחידות, גם תחשבו שמתגייס, אז הוא כבר, הרבה פעמים הוא כבר נשוי או עם ילדים, והוא מגיע עם עתה 3, יש כל מיני בעיות בצבא עם הדבר הזה, והניסיון היה ללכת לאיזשהו מתווה אחר, שחייב אותם בשירות אזרחי, איזשהו שירות אזרחי מסוים, במקום זה אני לא יודע, אני לא אחראי על גיבוש כזה מתווה, אני רק אומר, אם אנחנו צריכים לשקול מה אנחנו צריכים לבלוע, אולי צריכים להיות ריאליים ולהגיד בסדר, זה עניין אחד שראוי שבית המשפט לא יתערב בו, ולתת לפוליטיקה לפתור את העניין הזה, כאיזשהו עניין נקודתי, שראינו שההתערבות השיפוטית לא באמת הביאה לאיזשהו פתרון של המציאות, או לשיפור של המציאות. ואם זה מחיר שאנחנו צריכים לשלם עבור השלמת דברים אחרים שאנחנו כל כך מחכים להם, כמו זכות לשוויון, אולי זה מחיר ששווה לשלם את זה, אבל זה משהו שהפוליטיקאים שלנו באופוזיציה יצטרכו לשקול אם הם מוכנים להתפשר על הדבר הזה או לא. אז להערכתך, אם נוצאים איזשהו פתרון נקודתי לכל הנושא של גיוס על ידי שירות ציבורי או שירות אזרחי, אז הנושא הזה של זכות השוויון יעבור? יהיה הרבה יותר קל להעביר אותו. כן, צריך להבין, תראו, אנחנו כרגע באמת ברגע חוקתי. זה שיש מאות אלפי אנשים שמדברים על פוליטיקה גבוהה, על זכויות, על עצמאות שיפוטית, על דמוקרטיה, זה רגע שחייבים למנף אותו. עכשיו, הלוואי והיינו ממנפים אותו בצורה של סוג של אספה מכוננת, של אזרחים שיבחרו אפילו רנדומלית וישבו לי עכשיו לכתוב חוקה. באמת של החיים, כמו שאומרים אצלנו, אני לא רואה את זה קורה. וצריך גם לזכור שיש פה חצי עם שלא רואה את זה אותו דבר כמונו, ולא רוצה עכשיו שתהיה חוקה ליברלית מתקדמת, וצריך לראות איך אנחנו מיישבים את הדבר הזה. אם הרפורמה עכשיו תוסר לחלוטין מסדר היום, זה נתאפס בעיני רבים, כי הנה כל מה שאמרנו מאז ומתמיד הוכחנו, השמאל לא מוכן לקבל את ההכרעות הדמוקרטיות, ועושה שימוש בכלים לא דמוקרטיים, כדי להתגבר עלינו. עכשיו שוב, במנותק מהשאלה אם זה נכון או לא, ככה הם רואים את זה. ולכן, לפחות כמו שאני רואה את הדברים, אני חושב שמשבר חוקתי עדיף על איזשהו מתווה שהוא רע, אבל אם אפשר להשיג עכשיו מתווה שהוא טוב לישראל, אז עדיף על פני משבר חוקתי, וכמובן צריך למנף את ההתעוררות האזרחית שיש פה של מחנה דמוקרטי ליברלי הלאה לשנים הבאות, אבל שאלת $1,000,000, האם יש כנות משני הצדדים באמת להגשמת איזושהי פשרה? וזאת שאלה שאין לי עליה תשובה, כי זה רק הם יודעים. אני לא יודע אם נתניהו באמת מוכן לפשרה. אני הבנתי שבאמת בשבועות האחרונים הוא הבין שהמחירים שהוא שילם עליו במחאות רפורמה הם הרבה יותר יקרים ממה שהוא היה רוצה, והוא רצה לחתור באמת לאיזושהי פשרה. מנגד, חלקים באופוזיציה לא באמת רוצים פשרה, כי המחאה היא עכשיו התעוררות שמשחקת לטובתם, ולמה הם צריכים את זה?
אז יש פה הרבה מאוד מורכבויות, וגם אנשי המחאה צריך להבין, אלה שמתוך מאות האלפים שיוצאים לרחובות, חלקים גדולים בציבור הזה, רוצים כבר פשרה, רוצים לחזור הביתה, רוצים לסיים את הדבר הזה בלי הפיכה משטרית, אלו שיצאו באמת לרחובות כנגד הפיכה משטרית, אומרים אם תהיה רפורמה, שהיא רפורמה מסוימת, אבל שהיא לא תביא להפיכה משטרית, אז בסדר, אנחנו מוכנים לחיות עם זה. אז זה באמת מורכב, הבעיה היא וזה מתחבר קצת לשאלה של שושה, שקו הגבול בין רפורמה שהיא נקרא לזה טובה, לבין רפורמה שהיא עשויה להיות מסוכנת, קו הגבול הוא מאוד מאוד דק. ולכן הסכנה. אז אני רוצה לסכם בנקודות מהי רפורמה שהיא טובה. רפורמה שהיא טובה היא רפורמה שתעגן אחת ולתמיד את הסמכות של בית המשפט לפסול חוקים. עכשיו, היא יכולה להיות רפורמה שתהיה מאוזנת במובן הזה שהיא תגיד, בניגוד להיום, שכל בית משפט יכול לפסול חוקים ברוב רגיל, כן, שופט אחד שיושב בבית משפט שלום יכול להחליט שחוק הוא לא חוקתי. אפשר להגיד זה כבר לא יקרה. רק בית המשפט העליון, שהוא יושב בהרכב מאוד מורחב של נניח לפחות 11 שופטים, רק הוא יוכל לפסול חוק, ואפילו אולי רק ברוב מיוחד של 2/3. זה מצמצם משמעותית את האפשרות שבית המשפט יפסול חוקים, זה ירגיע את החששות מפני אקטיביזם שיפוטי, אבל זה יעגן אחת ולתמיד את הנושא הזה, ויוריד מסדר היום ויכוח של 30 שנה, של האם יש סמכות או אין סמכות לפסול חוקים. זה אחד. 2, חקיקת חוק יסוד חקיקה, שאחת ולתמיד יקבע את המנגנון או את הפרוצדורה, איך מחוקקים ואיך משנים חוקי יסוד. אין יותר מערב פרוע חוקתי שמחוקקים חוק יסוד ברוב של 2-1, או שמשנים חוק יסוד תוך 35 שעות. הסיפור הזה ייגמר, ויקבעו למשל, שבשביל לחוקק חוקי יסוד או לשנות חוקי יסוד חייבים 80 חברי כנסת. גם בשביל לשנות חוקי יסוד קיימים, חוק יסוד כבוד וחירותו, חוק יסוד הממשלה, זה יהיה שיפור דרמטי. חוקי יסוד הקיימים צריך להעביר בתור מקשה אחת. לא צריך להעביר אותם. אם אתה קובע בחוק יסוד החקיקה, שיראו חוק יסוד קיים, כאילו הוא נחקק לפי חוק יסוד החקיקה, נגמר הסיפור הזה. כמובן שאפשר אולי לחשוב על איזשהם הוראות מעבר, בשביל לנקות את חוקי היסוד, אולי להוריד הוראות שלא צריכות להיות בחוקי היסוד לחקיקה רגילה, אבל אז צריך לעשות את זה מאוד מאוד בזהירות, לוודא שלא עושים פה שימוש לרעה במנגנון הזה, כדי לפגוע בזכויות או לפגוע בסמכויות של בית המשפט וכו'. אז זה צריך מאוד לגדר את האירוע הזה. אז אמרנו עיגון ביקורת שיפוטית, חוק יסוד חקיקה זה הכרחי. 3, אמרנו שלא צריך התגברות אם אנחנו מצמצמים את הביקורת השיפוטית, אבל הדבר השלישי חייב להיות עיגון של זכויות. שוויון, לפחות שוויון וחופש ביטוי, אני הייתי גם רוצה לראות חופש דת וחופש מדת, כדי לסגור את הנושא הזה של הזכויות הפוליטיות הבסיסיות, זה חייב להיות מעוגן, ואז אנחנו מגיעים למעשה לנקודה הקריטית שהיא הוועדה לבחירת שופטים של איך עושים שם שינויים. אני מוכן לספוג שינויים במינויים לבית המשפט העליון, שייתן יותר כוח לגופים הפוליטיים, או יותר משקל לגופים הפוליטיים. אגב, הייתי מוכן שיהיה הרבה יותר משקל לאופוזיציה, שהיום היא נשענת על קרי תרנגולת, ובכלל הנציג של האופוזיציה לא מעוגן באופן מפורש, אבל, וזה אבל מאוד גדול, בתמורה הייתי רוצה לראות חיזוק מאוד מאוד משמעותי של המומחיות, בוועדה במינויים לערכאות הנמוכות, לערכאות הדיוניות. אין שום סיבה שפוליטיקאים ישבו בוועדה שממנה שופטים לבית משפט מחוזי ושלום בבתי משפט לתעבורה. להוציא אותם לחלוטין. זה מבחינתי אמור להיות הדיל. אתם רוצים יותר כוח בוועדה לבחירת שופטים שישבו בעליון, זה חייב לבוא עם חיזוק משמעותי של המומחיות, כמו בכל העולם, שתהיה ועדה מקצועית, מצידי שנבחרי הציבור יצאו משם, וימנו נציגי ציבור, שכל אחד יבחר שופט בדימוס, או משפטן שראוי לכהונה בעליון, או פרופסור למשפטים, שישב במקומו בוועדה, והם אלו שישבו שם בוועדה לבחירת שופטים לערכאות הנמוכות. עכשיו, יש שני דברים שלא דיברנו עליהם, גרי, וזה עניין הסבירות והייעוץ המשפטי, שהם נושאים קריטיים. ופה זה באמת טריקי. תראו, בואו נגיד משהו על סבירות, רק כדי שאנשים יבינו על מה הכוונה. היום לצורך העניין, בואו ניקח דוגמה רגע מהיום-יום, אם העירייה שלי מרכזת את כל פחי הזבל מתחת לבית שלי, רק בגלל שיש שם מגרש חנייה גדול שהם יכולים לשים שם את כל הפחים,
והיא שוקלת רק את השיקול הזה, השיקול הפונקציונלי של המקום, בלי לשקול את הבריאות, את העניין התברואתי, את הנזק לנוחיות של מי שגר אצלי בבניין, אני יכול לפנות לבית המשפט ולהגיד, זאת החלטה שהיא לא סבירה. למה היא לא סבירה? כי לא שוקלים את כל השיקולים הרלוונטיים ולא נתנו להם משקל ראוי. אם יבטלו את הסבירות, אני כבר לא יכול לעשות את זה. ולכן דווקא מה שהאזרח הפשוט יחווה ביום יום, זה את הביטול של עילת הסבירות. ולכן אני חושב שעילת הסבירות היא קריטי לשמור עליה, בוודאי בעניינים שרלוונטיים לאזרחים ביום יום. איפה אני חושב כן אפשר קצת לוותר? למשל, במינויים של שרים. אני אישית חושב שאם שר עומד בדיני הקשירות, כן, נקרא לזה דרי פנחסי, ודיני הקשירות נועלים אותם בחוק יסוד החקיקה, כבר אי אפשר יהיה לשחק איתם ולשנות אותם איך שרוצים. זה לא עניינו של בית המשפט אם ממנים את דרי לשר. זה רע, זה גרוע, זה לא מוסרי, לא הייתי רוצה לראות את זה קורה. אני מבחינתי, אם אני הייתי מחוקק את חוקי היסוד, הייתי קובע שכל מי שאי פעם מורשע, כן, בתור מי שהיה איש ציבור שהוא הורשע, לא יכול יותר להתמנות, לא לכנסת, לא להיות שר ולא להתמנות, לא להיבחר לכנסת. אני הייתי רוצה רף מאוד מאוד גבוה, אבל אני לא זה שמחוקק את החוקים האלה. ולכן אני חושב שפה אפשר לוותר. אבל איך מעבירים את הקו? כי הקו הזה הוא מאוד מעורפל. כרגע אנחנו מדברים על שתי דוגמאות מאוד ספציפיות, פח זבל ושר שמורשע, אבל יש הרבה מאוד תחום אפור באמצע. נכון, ולכן אז צריך לגדר את זה, ואיך אפשר לעשות את זה באמצעות... בעילת הסבירות, סליחה שלמה, לא שמעתי את ההתחלה? כמה אחוז מהפסיקה בעילת הסבירות נוגעת לאזרח הקטן, ולאו דווקא זאת שאלה טובה שלמה, צריך להבין מה הבעיה פה, וכאן זה גם חלק מהטרוניות נגד בית המשפט. זה לא כמה בית המשפט מתערב. בסוף אם אתה בוחן את ההחלטות של בית המשפט, אוקיי, נגד החלטות של הממשלה, אז בהרבה מאוד החלטות, כמעט 90% מההחלטות, זה שאלות של סבירות ומידתיות, אוקיי? אבל בסוף כשהוא מתערב, זה במיעוט של ההחלטות, הוא פוסל אולי אחוז מאוד בודד מההחלטות האלה, כן? מהפסיקות שלו. אז הוא מתערב, יש הרבה מאוד פסיקות סביב סבירות, בסוף הפסיקות של ההתערבות, או בכמה פסקי הוא יתערב, זה בסוף אחוזים בודדים. אבל זה לא העניין. כי מה העניין? העניין הוא שברגע שיש את כלי הסבירות, כל יועץ משפטי, בכל משרד ממשלתי, יכול לבוא לשר, או לכל גוף שמקבל החלטות, ולהגיד לו, ההחלטה שלך היא לא סבירה, והיא תיפסל. כלומר, הרבה מאוד מההחלטות נבלמות כבר כשמגבשים את ההחלטה. עכשיו, אני חושב שזה טוב. אני חושב שזה טוב, כי זה מחייב את כל הגופים המקצועיים, לוודא שהם שוקלים את כל השיקולים הרלוונטיים, ולחשוב פעמיים. אני חושב שזה טוב, אבל האם זה באמת מגביל את המשילות במידה מסוימת? חד משמעית, בוודאי שזה מגביל. ולכן, ככל שאנחנו עולים בפירמידה, לכיוון ממשלה במליאתה, אני מוכן לשחרר קצת בסבירות. כן, ולכן אפשר אולי לחשוב על איזושהי נוסחה ששומרת סבירות חזקה בכל המינהל הציבורי, בגופי המינהל, הדברים שבסוף משפיעים על האזרחים ברשויות המקומיות, אבל כשעולים בפירמידה מעלה כלפי מליאת ממשלה, החלטת מדיניות מסוימת, מדיניות במשק הגז וכולי, אפשר לוותר בסבירות. למה בית המשפט צריך להתערב? שוב, כל עוד אין פה היבטים של זכויות אדם, שזה עולם אחר של מידתיות, אני לא נכנס אליו בכלל. אני אומר, אם אין שיקולים של זכויות אדם, ואם הכל נעשה לפי החוק, האם ראוי שבית המשפט יתערב בשיקולים שעכשיו הממשלה שוקלת במליאתה? פה אני חושב אפשר לשחרר, ושהיא תישא באחריותיות, ב-accountability, אם הממשלה עושה טעויות, ומקבלת החלטות לא טובות, שאנחנו נבוא איתה חשבון בקלפי, ובהפגנות וכולי. ולכן אני חושב אם צריך לחשוב איפה לשחרר, לא היה אכפת לי לשחרר פה, וצריך גם לזכור, וכל מי שאי פעם מתעסק במשפט מנהלי, יודע את זה, יש לבתי המשפט מספיק כלים, בעילות אחרות של המשפט המנהלי, עילות שקשורות לסמכות ולשיקולים זרים וכולי, להתערב יותר אם נעשו בעיות, אוקיי? אז גם אם נצמצם קצת בסבירות, זה לא סוף העולם לדעתי. הייעוץ המשפטי פה, זה הנקודה האחרונה שלא דיברנו עליה, שהיא קריטית. תראו, גם פה צריך להגיד את האמת. ישראל היא אולי הדמוקרטיה היחידה בעולם, שבה ליועץ המשפטי לממשלה, יש סמכות שהיא מחייבת, כלומר חוות הדעת שלו היא מחייבת, זה לא קיים בעולם, שהיועץ המשפטי הוא
בעל הסמכות המחייבת, הוא נותן לממשלה חוות דעת והיא מחייבת את הממשלה. זה חריג לישראל, אגב, אני חושב שזה חריג מוצדק, כי אם מסתכלים על ישראל ביחס לעולם, אין לנו מספיק מנגנונים אחרים של פיקוח על הממשלה, אין לנו פרלמנט חזק, אין לנו, אני תמיד טוב, כולם כבר מכירים בזה כי זה המנטרות שחוזרים עליהם, כן, אין לנו 2 בתים בפרלמנט ואין לנו בחירות אזוריות ואין לנו גופים אחרים שדואגים שהפיקוח יהיה משמעותי, ולכן גופי הפיקוח היחידים שהם קריטיים אצלנו זה בית המשפט והייעוץ המשפטי, ולכן חשוב לי לשמור על ייעוץ משפטי חזק. האם זה חריג עולמי? כן, ולכן פה הטיעון, אני מוכן להגיד, או מה שאני כל הזמן אומר לפחות, אין לי שום בעיה לשחרר קצת בייעוץ המשפטי, ככל שתיתנו לי מנגנונים אחרים של פיקוח. אם יחזקו את הכנסת ויגדילו אותה וייתנו לה יותר סמכויות של פיקוח על הממשלה ויהפכו אותה באמת לרשות נפרדת, אז סבבה, אפשר לחשוב על שחרור של הייעוץ המשפטי, אבל כל עוד הממשלה גם ככה שולטת בכנסת, וכל עוד אין לנו באמת מנגנונים אחרים של פיקוח אמיתיים על הממשלה, אז חייבים לשמור על ייעוץ משפטי חזק. האם אפשר לחשוב פה על איפשהו שחרור? אני אגיד איפה אני כן חושב. למשל בייצוג, אני מוכן לתת לממשלה, אם היא לא מסכימה עם היועץ המשפטי, ואם היועץ המשפטי לא מוכן לייצג אותה, שהיא תקבל ייצוג פרטי. היום היא צריכה לקבל את האישור של היועץ. כן? וראינו שעכשיו בפרשת בן גביר למשל, היועץ המשפטית לא נתנה לו אישור לקחת ייצוג. לא פתח גדול מדי? כלומר, לכל תובע יש מישהו שיכול להגן עליו. תמיד יש 2 דעות במערכת משפטית, לפחות. כן, לא, אז אני אומר, גם פה הוויתור צריך לעשות מאוד בחוכמה, זה לא שכל אחד במדינה יוכל עכשיו לקחת ייצוג פרטי, אלא אפשר להגיד שרק הממשלה במליאתה, אם היא קיבלה החלטה, למשל, החלטה מסוימת לגבי מדיניות, לא מסכימה לחוות הדעת של היועץ, אז היא תוכל לקחת ייצוג פרטי בלי אישור שלו. אוקיי, כלומר, אני חושב שיש פה... הסכמה של כל הממשלה. אפשר לחשוב על הממשלה במליאתה, כן, אפשר לחשוב על כל מיני מנגנונים שיגדרו את זה. עכשיו שוב, כל דבר כזה הוא פתח, אני לא אומר. כל דבר כזה יש לו סכנות של אביוס, וראינו שהממשלה הנוכחית לא בוחלת בניצול לרעה, ולכן כל דבר כזה צריך לעשות מאוד בזהירות. אני רק אומר, צריך להבין שכל פשרה תהיה איתה גם את הסכנות האלה ואת הצפרדעים, כן? עכשיו, אפשר להגיד גם, אסור להסכים לכלום, ולהציב חומה דמוקרטית ליברלית חזקה ולא להסכים לשום דבר. זו עמדה לגיטימית לטעמי, זו עמדה לגיטימית. האם היא ריאלית? אני לא יודע, וגם אני לא יודע מה היו ההשלכות של העמדה הזו בטווח הארוך. כלומר, מה יקרה אחרי זה? אוקיי, נניח וננצח במערכה הזו, מה יקרה במערכה הבאה? קשה לדעת. ולכן, האם אפשר למנף את הרגע הזה, ואת המחאה שבאמת, כל הדיונים היום בבית הנשיא הם רק הודות למחאה. שאני לא יודע מה יקרה עם המחאה לאורך זמן. בדיוק, זה בדיוק השאלה הבאה. יש שאלה, עורך דין מושיק יונאי, איך אנחנו מצליחים להתגבר על הטענה כי אנחנו מתנגדים להצעות החקיקה של הקואליציה, מבקשים לכפות דעתנו על רוב הציבור אשר בחר בקואליציה קיימת, וזאת בדרך של הפגנה ומחאה. טוב, זה קשקוש, כי רואים בכל הסקרים שרוב הציבור מתנגד במחאות רפורמה הזו. גם אם יש חלקים גדולים בציבור שהם היו בעד רפורמה במערכת המשפט, רפורמה כלשהי, הם לא בעד הרפורמה הזו, כי זה לא באמת רפורמה. כלומר, אין שום בעיה לחשוב על שינוי בביקורת שיפוטית, כמו שאמרתי, או שינוי בסבירות, או שינוי בייעוץ המשפטי, אבל להביא את הכל, ואת כל ההצעות הכי קיצוניות שנעשו אי פעם, זה כאילו שאספו את כל ההצעות הכי קיצוניות ב-20 שנים האחרונות, לקחו אותם ביחד, ואז עוד לקחו כמה אחוזים לקיצון. אז אנחנו רואים בכל הסקרים שאין פה תמיכה ציבורית, אנחנו רואים בכל הסקרים, גם תסתכלו רגע על המשאלים שנעשו לפני הבחירות, רוב הציבור בכלל לא, זה לא היה בסדרי העדיפויות המרכזיים שלו. ולכן אני חושב שזה פשוט אמירה שהיא שקרית או מוטעת. אגב, מה שמדהים במחאה האחרונה, רוב הציבור הבין, אני חושב, או חלקים גדולים בציבור הבינו, שאין בהכרח צורך ברפורמה הזו. שאם כבר צריך רפורמה בכיוון ההפוך, של חיזוק הכנסת, של חיזוק הזכויות שלנו, של חיזוק מערכות האיזון והבלימה, שהם היום כמעט ולא קיימים, על הרשות המבצעת. אם כבר אנחנו הצלחנו לעורר את הציבור להבין שדרושה רפורמה אחרת. אגב, מה שמעניין את הציבור הפשוט, אם מסתכלים על מערכת המשפט, זה איזה רפורמה? זה להוסיף תקנים, אנחנו צריכים בעוד 300 שופטים,
זה להוסיף ערכאת ערעור בין המחוזי לעליון. בסוף הציבור מה שמעניין אותו זה למה משפט פלילי לוקח שנים. למה אם הוא נמצא בסכסוך משפטי זה לוקח שנים. את זה צריך לפתור. לא את עילת הסבירות, זה לא מעניין את האזרח הפשוט. פסקת ההתגברות זה מעניין את האזרחים, הם מבינים מה זה פסקת ההתגברות. בגלל שנפסלו, אגב, אתם כל הזמן חוזרים על זה, אתם יודעים, מ-92, שנחקקו שני חוקי יסוד של זכויות אדם, הכנסת חוקקה 4,000 חוקים. נפסלו 22 הוראות חוק. על זה הסיפור, זה הסיפור, על זה פסקת התגברות. ולכן, זה פשוט קשקוש. הרפורמה שצריך לעשות את מערכת המשפט, היא רפורמה שונה לחלוטין, ואם כבר צריך רפורמה בכנסת, אתם שאלתם פה איך צריך לחזק את הכנסת על חשבון הרשות המבצעת, יש לנו כנסת שהיא קטנה במבט השוואתי, יש לנו 120 חברי כנסת, שזה אולי יתאים לינואר 49, זה בטח שלא מתאים למרץ 2020 ולאפריל 2023, אתם יודעים, גם בניו זילנד יש 120 חברי פרלמנט, אבל שם יש 5 מיליון תושבים, אז צריך להוסיף, אני הייתי מוסיף עוד בית, עם עוד 60 חברי כנסת שיבחרו בבחירות אזוריות, הייתי עובר לשיטת בחירה בפתק פתוח, שכל אזרח שבוחר מפלגה ידרג את חברי הכנסת שלו, זה במקום פריימריז, אבל זה יעשה הליך של דמוקרטיזציה בכל המפלגות, כתנאי כדי לרוץ, זה יחזק את האחריותיות של חברי הכנסת שלנו, הייתי מחזק את חברי הכנסת, נותן להם יותר כלים לפיקוח, מוודא שיש הפרדה חדה יותר בין הרשות המבצעת לרשות המחוקקת, מגביל את מספר השרים, לא יכול להיות שמתוך 120 חברי כנסת יהיו 30-35 שרים וסגני שרים, תורידו מזה גם את יושב ראש הכנסת וסגניו ואת יושבי ראש הוועדות, נשארים לכם 70 ומשהו חברי כנסת שהם אמורים לעשות את כל עבודת הפיקוח והחקיקה, זה לא יעלה על הדעת בכלל, ולכן יש הרבה מה לעשות, דווקא בחיזוק הכנסת, כל מי שיגיד לכם אי פעם, אבל אין אמון ציבורי בבית המשפט, תגידו לו נכון, אבל אמון הציבור בבית המשפט הוא יותר מכפול, מאמון הציבור בכנסת ובפוליטיקאים. אז קודם כל תטפלו בעניין הזה, לפני שאתם מטפלים במערכת המשפט. אז לסיכום, מה עושים עכשיו? כלומר, אנחנו ראינו הרבה מאוד הגבלות סביב החקיקה בישראל, חקיקה שבוצעה בזמנו בפולין, ושם דיברו על איזושהי הפוגה אחרי בליץ של חקיקה, ואנחנו רואים את ההפוגה הזאת גם אצלנו, וגם תכלס, גם האופוזיציה וגם הקואליציות, עוד לפני שהם נכנסו לחדר ההידברות, כבר דיברו על זה שנמשיך אחרי החגים, אז די ברור ההמשך יבוא, ומצד שני אנחנו מתמודדים בישראל עם אתגרים ביטחוניים שהם לא אופייניים לפולין, הם ייחודיים לנו, והאתגרים האלה מכניסים לנו עוד כל מיני שיקולים, אז איך לפי דעתך צריך לנהוג בחודש-חודשיים הקרובים? שאלה מעולה, גרי, וגם צריך לזכור שבניגוד לפולין ולהונגריה, אנחנו לא חלק מהאיחוד האירופי ולא חלק מהאמנה האירופית לזכויות אדם, ואז כפופים לבית המשפט בשטרסבורג. אתם יודעים, באיחוד האירופי אמרו עכשיו לפולין ולהונגריה, חברות, אם אתן רוצות את הכסף שלנו, אתן צריכות גם לעמוד בערכים של דמוקרטיה, זכויות אדם ושלטון חוק ועצמאות שיפוטית. כן, אתם לא יכולים לקבל רק את הכסף של האיחוד, זה מה שנקרא הליך הקונדישיונליטי, אצלנו אין את זה. היום התקצוב של פולין והונגריה שונה ביחס לחברות אחרות באיחוד האירופי? התחיל, קודם כל שמו להם על השולחן סוג של אקדח, שאומר אם אתם תמשיכו בהתנהגות הזאת, אנחנו נתחיל הליך של הדחה מהאיחוד, הוצאה מהאיחוד, אבל גם התחילו הליך של באמת מה שקראתי להם קודם הקונדישיונליטי, של על תנאי, שאנחנו לא נאשר לכם את ההטבות הכלכליות, אלא אם כן אתם לא עומדות הערכים שלנו, וזה לא סתם שפולין לקחה עכשיו צעד אחורה בנושא של בחירת שופטים, וניסתה לעשות איזשהו שינוי, כי היא הבינה שהיא לא תוכל להמשיך כמו שהיא ממשיכה. תראו, הצעת החוק הונחה, לפחות לגבי הוועדה לבחירת שופטים, הונחה לקריאה שנייה ושלישית, ובכל רגע נתון אפשר להצביע בעדה. אני חושב שמה שחשוב להבין הוא שקודם כל, המחאה חייבת להימשך. היא חייבת להימשך, א', מטעמים של להמשיך עם הלחץ על הממשלה, אבל גם כדי לחזק את המפלגות באופוזיציה שיושבות עכשיו למשא ומתן, להסביר להם שחלקים גדולים מהציבור עדיין מאחוריהם, להתוות להם את הקווים האדומים של המשא ומתן. אנחנו ברגע הזה של משא ומתן בזכות המחאה, והמחאה חייבת להימשך. כמובן די ברור שככל שהמצב הביטחוני, אני מקווה שהוא לא יידרדר, אבל ככל שהוא יידרדר, עשויות להיות לזה השלכות מבחינת המחאה, גם מבחינת ביטחון פשוט, שאנשים יפחדו לצאת,
ואולי הגבלות מסוימות על התקהלות, אז צריך לקחת את זה בחשבון, ואפשר לחשוב על אמצעי מחאה אחרים, צריך לחשוב, אבל גם, גרי, וזה בשבילכם ובשביל אנשי המחאה, הממשלה לא מתכוונת לנוח עכשיו בשבועות הקרובים, היא מתכננת את הפגנת המיליון, והיא מתכננת קמפיין הסברה מאוד רציני למקרה שההידברות לא תצלח, ואז זה יהפוך להיות משחק של blame game, מי האשם בפיצוץ של המשא ומתן, וגם אתם צריכים להתכונן לרגע של אחרי, מה יקרה בהסברה, במחאה, ולא לנוח, צריך לחשוב על היום שאחרי, וזה עליכם עכשיו, לחשוב איך לנצל את השבועות הקרובים, כדי לתחזק את המחאה, ולהגביר אותה למקרה שההידברות הזאת תיכשל. תודה רבה. שלום, יש לך שאלות נוספות? אנחנו בהחלט רואים בשיחת זום הזאת כמשהו חורג, אנחנו בהחלט נמשיך במחאה, השבוע לא הפגנו מטעמי החג, אבל אנחנו בהחלט נמשיך להפגין, גם רבים מאיתנו כרגע יסיימו את השיחה איתך ויעלו לחורב, לקחת חלק גם במחאה בחורב, ואין ספק שאנחנו עוד ארוכה הדרך. תודה רבה לכם, ושיהיה לנו בהצלחה. תודה רבה. עוד נקיים שיחות זום נוספות, אני אומר את זה לקהל שנוכח, ונעשה את זה לא בזמן שיש הפגנות, אלא בימים שבהם אין הפגנות, ולכן אנחנו נקיים גם שיחות זום נוספות, ארוכות יותר, ואולי גם עם משתתף נוסף או שניים נוספים. שלמה, אני רק אגיד, יש לנו בפורום המרצים למשפטים, תיכנסו אצלנו לאתר או בטוויטר, אפשר להזמין אצלנו הרצאות, יש לנו סגל של עשרות מרצים ומרצות למשפטים, שמגיעים ומסבירים על הרפורמה, על המרכיבים השונים, אולי על החוקים שבקנה ויגיעו ביום שאחרי, אתם מוזמנים ליצור קשר ולהזמין, אנחנו באים פרו בונו כמובן, בשמחה לכל מקום בארץ, כבר עשינו מאות הרצאות כאלה, ובשמחה. מעריכים מאוד. תודה רבה, יניב. תודה. תודה רבה לכולם, וכמו ששלמה אמר, עכשיו אפשר לצאת ולנסוע לכיוון חורב, שבחורף כן תהיה היום איזושהי פעילות הפגנתית, אז כולם מוזמנים להמשיך לשם. תודה רבה לכולם, וחג שמח. תעקבו אחרינו לגבי ההפגנות הבאות, אנחנו נעדכן אתכם גם בקבוצות הוואטסאפ, גם בעמוד הפייסבוק, וגם בהודעות וואטסאפ אישיות. יהיה לנו שבוע טוב.